איזה סטלן אחד מתקשר לחבר שלו, אומר לו, תגיד לי אח שלי, פינגווינים מעשנים? אומר לו, לא אחי. אומר לו, דרסתי נזירה. רבותיי, פרשת תרומה. אמרנו שבוע שעבר ששלוש דברים התקשה משה. הזוהר אומר, אותיות משה זה מנורה, שקל והחודש, שלוש דברים שהוא התקשה בהם. אז המדרש מספר שמשה רבנו היה לו גוש של הזהב, המשקל של הגוש היה כיכר זהב, שמזה הוא היה צריך לעשות מנורה, והוא לא הבין איך כל זה, איך המעט הזה אמור להספיק למנורה, אז הוא התקשה בזה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אשלח אותו לאור ויצא המנורה. ככה אומר המדרש, זה המילים. אז שמעתי דיבור יפה, שכיכר זה גם כיכר לחם, וגם אומרים, כשבן אדם מדברים על הפרנסה שלו, אומרים פת לחם. אומרים, בן אדם, אם קשה לך בכיכר, משהו קשה לך בפרנסה, אתה מסתבך, אתה לא מבין איך זה הגיוני, שהמעט הזה צריך להחזיק את הרבה הזה, כל הדברים האלה, זה לא מסתדר לך, אומרים, תזרוק את זה לאור. מה זה האור? הקדוש ברוך הוא, אור אין סוף, זרוק את זה לאור, תשליך עליו את יהבך, הוא יעשה לך מזה מנורת זהב הכי יפה, עם הפרחים, עם הקנים, עם הדיוקים, הכל פיקס, אז שנזכה בעזרת השם, בזכות פרשת תרומה, בזכות חודש אדר, שזה ראשי תיבות, אין דבר רע, לשפע עצום לכל עם ישראל, ברכה גדולה, שבת